המטפלות הנורבגיות, הכור העולמי, ואני, והיה בעיה בחושך, ולמחת אני טסתי לאופלו, והייתי שם. טוב, זה כבר, זה מוכר, כן. מי שלא עושה, לא עושה דברים. מי שלא עושה, אז לא קורה לו דברים כאלה, אבל אז ככה זה אין ברירה. קשה לי להגיד שמואן, אבל זה היה ללא צורך, זה פוסל, עוד הייתה נחיתה, ותקנו כאילו את הקומוניקיישן של אבירון הזה. היו שניים. הגעתי בירושלום והיה שני, כי הם הביאו את הקבוצות אחרי הפרעה והכשרה בנורבגיה, ארצה, טסו לטולמס לקבל עוד מחסור שני כאילו, וטסו לנורבגיה. וזה היה עם צ'ארטוס שלא אנחנו לקחנו, לא התוכנית, לא הייתה נועה, אלא המחנה והאברה וכל זה הנורבגים נתנו לנו, רבות היה שם, הארגון. הם עשו נפלאות, נתנו לאוסטינל, עסקה בזה, קיבלה בזה, אישה נהדר. והיא הייתה איתי בטוניס בפור ומחושים ונרות וככה, והיא קבוצה השנייה של חלק מהמנה, מהעדה, כמעט כולם קבוצים. טוב.